את מי ששומר עלינו, צריך לדעת שהוא תמיד איתנו. הנכד של רבי ברוך ממז'יבוז' נכנס לפניו עם בחיות, אומר לו, סבא, קודם שיחקתי בחוץ, והמשחק היה משחק מאחורי, אני מתחבא מאחורי העץ, עובר דקה ועוד דקה, בסוף אני מגלה שהסופר שצריך לתפוס אותי בכלל לא מחפש אותי. אבל נשארתי לבד. הסבא שומע את הסיפור, מתחיל לבכות אותו. הוא אומר לו, דע לך, זה בדיוק גם הסיפור שלנו. בורא עולם דורש שנחפש אותו. הוא מתחבא לנו בפינה. רק מה שקורה הוא שהוא מחכה ואנחנו לא מחפשים אותו. החוכמה היא לדעת שהוא נמצא. לפעמים הוא מכוסה. לדעת לגשת אליו ולגלות אותו. פרשת השבוע, פרשת לך לך. אברהם אבינו חווה את הניסיונות עד שהוא מגיע לירידה למצרים. במצרים לוקחים לו את שרה. אבל הפרשה כולה נקראת לך לך. לך לך פירושו ללכת צעד אחר צעד ולטפס. והשאלה הפשוטה שנשאלת, איזה מין צעידה יש כאן שהוא יורד למצרים בגלל הרעב ושם לוקחים לו את האישה? ההסבר שנותן הרבי מלובביץ', רעיון מבריק, אומר צריך לדעת, החיים שלנו בדיוק כמו הניסיונות של אברהם אבינו. אברהם אבינו חווה ירידה למצרים, אבל הוא ידע שהוא בשלבי עלייה. אותו דבר גם כן אלינו. כשאנחנו צועדים בחיים, ולפעמים גם כן מועדים, צריך לדעת שזה לך לך, שזה עוד צעד שיביא אותנו לעלייה גבוהה יותר. בעזרת השם נזכה, שתמיד יהיה לנו לך לך אמיתי, צעד אחר צעד, אבל גם עם קצת מועדים, אין מה לחשוש. אנחנו תמיד מסתכלים קדימה. שבת שלום ומבורך.